שלום לכם, אני שי פרנקל, וזה ליאב, ליאב מרוקאי, ויש לנו פה פלפלים, כמו שאתם רואים פה, יש לנו פלפלים ירוקים מאוד, וחריפים מאוד, ואנחנו הולכים לעשות את ה-Try Not To Laugh Challenge, שזה האתגר הזה שצריכים לא לדחוק, ורואים סרטונים מצחיקים. אז אם מישהו צוחק, הוא נותן ביס מהפלפל הזה, יש הגדרה לכמה צריך לאכול מהפלפל, כאילו איזה ביס, איזה גודל? כן, ביס. אוקיי, ביס, כזה. והכנו לנו פה חלב, סויה. כן, טבעוני. טעים. לא כזה עוזר עם חריף, אולי, אני לא יודע. ולחם ונייר, כי קורה דברים. טוב, אז בואו נתחיל. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, קצת חוקים, זאת אומרת, מה קורה אם אני מגחך קצת וזה, בואו נסגור על זה מראש כדי שלא יהיה פה בעיות, אז מה סיכמנו? מותר לחייך, חיוך מותר, בלי להוציא אוויר. רוצה את האוויר? Oh my god, you fucking kids, I've got places to be! צחק דגל. טוב, שנינו ביסים. תפוס לך פלפל, תביא פלפל. מוכן? יאללה. זה מתוק. מושבע שזה מתוק. תגיד. תפל בן מתוק. זה מתוק. כן. תביא פלפלים תוקים. לא, יפה, תגמור את כל הפלפלים. פשוט טעים. כן, מתוק, טעים. כל המיקרופון שמיץ פלפל. צריך להגיע לי. אני אומר שגם אני מנגיד. אז המצחוק אוכלים את כל הזה. לא, אבל מה זה, זה לא. בוא ננסה. חריף. נהיה לי גיוקים. תן פה ביס. דבר? אתה יכול לדבר? אני לא חייב. לא חייב לי. לא חייב לי. רמי קם. רמי סט. ספיק. פוק. גוד בוי. פיתחתי חסינות לפלפלים. זה לא מספיק חריף. הכי לא גיי שלנו עד עכשיו. זרקת! לא, אסור! טוב, אז מקודם ניסינו את החריף, והוא היה לי חריף, אבל לא מספיק בשבילו. אז עכשיו אנחנו נעשה, נחליף את זה למשהו קצת אחר, שבאמת הוא יהיה שווה לשנינו, זאת אומרת, אני סובל מזה בדיוק כמו שהוא סובל מזה, נראה לי. וזה שוקר חשמלי כזה של כלבים. גם אני קצת, ניסינו את זה קצת מקודם על הדרגות השונות כדי לראות איזה דרגה לקחת, אז... כן. פשוט שני דברים כאלה שעל היד ואז בז. ויש פה 8 דרגות, לקחנו דרגה 7.
זה הולך לחור. כן. טוב, אז שים את זה פה בצד בינתיים. ואנחנו נמשיך לצפות בסרטון. ונצחק, נקווה שלא. למה? כל היד שלי נהייתה חמה. סרטון, תודה רבה שצפיתם, זה היה פסיכי לגמרי. יש לך הערות אחרונות על זה, ליאב, לפני שאנחנו מסיימים? לא. לא, יפה, כל הכבוד, תודה רבה לליאב שהיה איתנו. טוב, אז כן, כמו שאמרתי, תוסיפו אותי בגוגל פלוס, בפייסבוק, בטוויטר ובאינסטגרם. וכמובן, אם עוד לא עשיתם את זה, תעשו לייק לסרטון, כי בוא נעבר הרבה זמן מאז שהתחלנו את הסרטון, עוד לא לחצתם עליו לייק? תחשבו על זה. ותעשו סאבסקרייב למטה, וכן, אז זה הכל, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אז זה הכל, אנחנו נתראה בסרטון הבא. כמה קריצות דחפתי תוך ידי כזה. יצא לי נוד. איך שמח נשאר מהתוק. בואי שי. אה, בואי. אה, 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 אה,